את יכולה לתקן לי את זה? כן, בטח, מה נשבע לך? העדשה של המצלמה. הדשה של המצלמה של הטלפון, אייפון 14 פרו-מקס, אוקיי. כן. עכשיו מיד. אתה יודע, זה עולה לך 100 שקל. כן, כן, אני יודע, אין בעיה, שלום. אוקיי. אתה מסריט? כן. גם אסור? לא, אפשר, רק אל תשכח לתייג אותי, כן? וואו, איזה יפה את עושה את זה. ברור, אני עוד דקה מסיימת. מה מסיימת? 100 שקל בדקה? בטח, דיברנו על זה, הסכמת. מה? אתה אישרת את זה, לא אני אמרתי. לפני שאני מתחילה אמרתי לך 100 שקל. להדביק את העדשה או לא להדביק את העדשה? אל תדליק אותי על 100 שקל. טוב, בסדר, נו, ברור. מעולה. מה אני אעשה? אבל ב5 דקות 100 שקל. כן, 5 דקות 100 שקל, בבקשה, חדש.